נראה לי שנכנס למים. הבעיה היא לא להיכנס, הבעיה היא לצאת. אין, אני הולך למקלחת החמה. למה, זה חם פעמיים? כן. באמת? אבל אתה לא יכול להתרחב. אבל אסור סבון פה. איזה מבאס, חבל. אולי, מיקי, תראה מה נעשה. אני אצא מהג'קוזי, אני אכנס לפה. לא, תקשיב. אתה כאילו תלך לשירותים, כאילו תחליק ותיתן לי כפה עם שמפו לראש כזה בטעות. ואני אגיד לך, מיקי, למה? מה, אתה דפוק עם השמפו הזה עכשיו? יאללה, אני צריך לך כאלה. מה זה, גם מגבת הבאת? זה דפק כאלה פה. וואלה, מיקי, אתה הרס לי את הדוד. לופה, מה זה? לא, מיקי מתעצבן, מה אתה צועק? זורק עליי את הליפה. תודה. ואחר כך אתה חלוב. קח, יחפשי לך את זה.